את אחותך. מה זה היה בדיוק? זה לא גביע? מה? אני שוקלי שבא ונשקע אותך ככה. זה לא גביע! תורג אותי! מה זה היה? הנשיקה הראשונה שלי עם גבר, רבותיי! גילי, תרסן את אבא שלך! לא, למה? לא יודע, תרסן את אבא שלך! יצא מהארון! לא, הנה הוא! איך הוא נגב, אחי? אתה מתכוון שהייתה צריכה להגיד לך כל הכבוד, חמודילה, נכון? כן, כן. האם בלילה כן. היא לא עשתה לך... לא, המוצילה לא מספיק. אני רוצה לשמוע את המילים שעבדת קשה ואני מעריך את מה שעשית. כן. וכשהיא מכינה לך ארוחת ערב ומכבסת לך ומנקה לך ומסדרת... זה לא גביע? כאילו, מה? אתה אומר לה תודה רבה להערכה וזה, זה ברור כאילו? אתה אומר לה את זה?